אנחנו מזה כשלושה ימים פועלים בתוך בית החולים שיפא ביחד עם שייטת 13. מה שאנחנו רואים פה, אנחנו נמצאים עכשיו במתחם הרנטגן של בית החולים, בתוך חדרי ה-MRI שהפכו להיות מתחמי שהייה של אוכלוסייה ובתוכם מחבלים. אנחנו נראה לכם מה היה פה שהגענו. בואו נתקדם. זה החללים המרכזיים של מתחם ה-MRI. מפה אנחנו עוברים למתחמי השהייה הנוספים בתוך אותו מתחם. מה שניתן לראות, חדר מקשרת לבין הכניסה האחורית, אמל"ח שנמצא בתוך המתחם, גם מרגמות 81 תקניות, 60 תקניות, רימונים, אמל"ח, מחסניות, אקדחים, קלאצ'ים, מחשבים, ציוד הסרטה, מצלמות, הכל היה בסליקים, הכל היה מוחבא, בין אם בגגות, בין אם בסליקים מתחת לרצפה ובתוך חדרי השירותים.